לך על זה, התחלתי. אוקיי, אנחנו עכשיו נותנים את הקאפסטוק, ובגלל הסיגנל טאפ אנחנו רואים בדיוק מה קורה בתוך המערכת. תגיד פשוט כל פעם שאתה לוחץ, תגיד לחצתי. אוקיי, לחצתי קאפסלוק על הלמעלה, לחצתי קאפסלוק על הלמטה. אנחנו בסנטר טריגר, זאת אומרת הטריגר שלנו 50% לפני ו-50% אחרי עליית הברייק. זה הטריגר. זה הטריגר, אז אנחנו רואים שכל פעם שאנחנו לוחצים, מה שמשתנה זה באמת הלד R1, ואנחנו רואים זה, תמשיך לעשות. היי, ובוא נראה כשנדליק את הנורה פה, הוא למעלה אדום, למעלה, וכשהיא נחבט, הוא יורד למטה. מעולה.